רבי אברהם, המשך פורים שמח. אמן הרב, אמן. כל העולם הזה באחד. רבי אברהם, בעולם יש מין גישה כזו או מחשבה כזו שאחרי שעבר יום טוב, אז זהו, מקפלים את מקפלים את השולחנות, מקפלים את אבל ההפך הוא הנכון. הרבי מדגיש שכשנמצאים בחודש אדר, אז אם בחציו הראשון של החודש, כשפורים עדיין לפנינו, אז אומרים לנו שצריך להדגיש את השמחה, שמרבין בשמחה. על אחת כמה וכמה, אחרי שעברנו את פורים, השמחה צריכה להיות עוד יותר ועוד יותר. ולמה? משל, למה הדבר דומה לאדם שזורע זרעים באדמה? אז יש את זה, זמן ההמתנה, שהוא מחכה לרגע, ליום שבו יגיע הקציר, שבו התבואה תהיה בשלה והוא יוכל לקצור. ובזה עצמו יש כל מיני שלבים, בהתחלה הוא לא רואה כלום, לאט לאט מתחילה הנביטה והצמיחה, ובהתחלה ככה השיבולים עדיין ירוקים, ואי אפשר עדיין לא טוב לקצור אותם באמצע, ומגיע הזמן שבו באמת הגיע עונת הקציר, אפשר לקצור, וזו שמחה מאוד מאוד גדולה. אבל זה לא שהשמחה נעצרת כשקוצרים, הפוך. קצרו את התבואה, עכשיו אפשר לקחת אותה ולהתחיל לעשות איתה עוד תהליך. זה, אז כך גם כן, כשמגיע יום טוב מסוים, אז עד אותו יום טוב היו ההכנות. אבל כשמגיע אותו יום טוב וחולף אותו יום טוב, אז זהו, קצרנו, קיימנו את המצוות של היום טוב, עשינו את המצוות של פורים, עכשיו אפשר לקחת ולאסוף, לאמר, לאסוף, וללכת עם זה הלאה. זה דבר נצחי, זה דבר אמיתי. טוב, לחיים, לחיים, ברוך אתה, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. שיהיה אח טוב החסד לעם ישראל, לכל יהודי ויהודי ללא יוצא מהכלל, ולכל עם ישראל ביחד, לכל היהודים ביחד. ושהקדוש ברוך הוא יביא לנו את הגאולה, יביא לנו את משיח צדקנו, מתוך טוב, טוב נראה ונגלה. לחיים. שמת לב שי רובי שאתה מסתכל עליך? שייקה, שלום עליכם. האמת היא שצריך להגיד שלום עליכם לא רק לאלה שנמצאים בזום. כן, כל מי ששומע אחד. גם אותם. לפי אלה שנמצאים בזום צריך להוכיח שהם נמצאים. יש לכל דבר יש תירוץ, אלה שנמצאים בזום צריך להוכיח שנמצאים. אבל אני גם אחרי. אנחנו נמצאים בפרק כ"ט, בפרק כ"ט בתניא. בעמוד 74, זה דף למד זין, עמוד ב'. פרק כ"ט, לא רק פרק כ"ט, פרק כ"ט ופרק למד, שני הפרקים האלה, אדמור הזקן מדבר על טמטום הלב. שטמטום הלב זה מצב שבו האדם לא מצליח להרגיש שום דבר בעבודת השם. על מה צריך לעשות תשובה? אז אחד היסודות
של הדרך, של עבודת השם בדרך החסידות, זה שתשובה צריך לעשות לא רק על עוונות ממש. התדבק בקדוש ברוך הוא מחדש, לתשובה. כמו שרבי חיים הכהן אומר, שתשובה צריך לעשות בשביל להידבק בקדוש ברוך הוא מחדש. מה זאת אומרת? לא בגלל שעשית איזו עבירה. התרחקת, במה זה מתבטא שהתרחקת? זה מתבטא בזה שאתה עושה מה שצריך, אבל אתה לא מחובר. אתה מתפלל, עוברים עליך כבר כמה ימים, שאתה מרגיש שאתה בנקודת סיכון. מה זו נקודת סיכון? שאם זה יימשך כך, אז חלילה, אתה יכול גם ליפול למקומות יותר נמוכים. למרות שכרגע אתה עדיין עושה כל מה שצריך לעשות, אבל זה בצורה כזו שאתה נמצא במצב של טמטום מלא, במצב שאתה לא מרגיש, שאתה לא מרגיש את התפילה, לא מרגיש את הלימוד. והדמור הזה כן מסביר שמה שצריך זה לנער את עצמך. ומה הפירוש לנער את עצמך? זה ישנה מחיצה שמבדילה בינך לבין הקדוש ברוך הוא. ומה מתבטאת המחיצה הזו? מה שכתוב בפסוק, עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. האדמו"ר הזה כן מסביר שמה הפירוש עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. נכון, אתה צודק, אתה צודק. אבל בכל זאת, מה הפירוש של עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין עולקיכם? זה לא שאתם במצב של רשעות. אדם משתתף בשיעור תורה, הוא פותח את הספר ולומד, הוא מניח תפילין, הוא פותח את הסידור ואומר את המילים של התפילה, אבל העוונות שלו, לא העוונות שהוא עושה עכשיו, אבל ההבנות שלו שנמצאים דם לא זזו מהמקום, הם משמשים כמחיצה, שבמה המחיצה הזו מתבטאת, שמצד אחד הוא לומד ומתפלל, אבל הוא לא מצליח להרגיש שום דבר. זה כמו אדם שעל היד שלו לאט לאט נהייתה שכבה קשה של אור קשה, אור גס, וזה אור יבש, וזה גורם לזה שהוא מסוגל לגעת במשהו ולא להרגיש, לא להרגיש במה הוא נוגע. מה? לא מריח. אז זה מצב כזה שהאדם, אדם נוגע בתפילין והוא לא מרגיש את המשמעות של מה שהוא נוגע, הוא רק מרגיש את הכובד של הבית של התפילין, ויותר מזה הוא לא מרגיש שום דבר. הוא אומר את התפילין שבראשו, זה ראשו, על ראשו. כן. צריך שזה יהיה בראשו. שכוח נועם. אז זה, והדמור הזה כן מסביר, וזה למדנו בעריכות, בשיעורים הקודמים, שמה שצריך, זה לשבור את אותה רוח של סתרה. מה זאת אומרת? וזו נקודה מאוד מאוד... האם צריך... איך להגיד את זה? יש דברים שלא צריך להסביר, לא צריך להתווכח. צריך פשוט לנער את הבן אדם, וממילא הוא פתאום מתעשת וחוזר להרגיש את מה שהוא אמור להרגיש.
יש כל מיני דברים, למשל, קשר של בן עם אבא. קשר של בן עם אבא, שכבר עברו שנים והבן לא בקשר עם האבא, אבא נמצא במקום אחר, במקום רחוק. שהבן גם במקום רחוק. וזה לא עניין של הסברים, של להסביר לו כמה חשוב הקשר עם האבא, כי זה הוא שומע, הוא מקשיב, אבל בסדר, הוא אפילו מסכים עם התיאוריה. אבל בפועל הוא מרגיש את מה שהוא מרגיש. זה... זאת אומרת, אפשר להסביר, אפשר לדבר על כמה זה חשוב, אבל זה, והוא מסכים ואפילו רוצה אולי לעשות, אבל בפועל ממש, הוא נמצא איפה שהוא נמצא. הוא נמצא כבר בעולם שלו, חס ושלום, שיום אחד פתאום מגיעה שמועה שפתאום קרה חס ושלום משהו לאבא, אז זה לא בשליטה שלו, זה עושה לו צמרמורת בבשר. זה לא קשור להסברים, זה מטלטל אותו. ובבת אחת, בבת אחת, הוא, בבת אחת כל העולם שלו, שיש לו עסקים ויש לו כל מיני דברים, פתאום הכל פשוט לא קיים, הכל נעלם. אז אותו דבר, אותו דבר, אדמור זה כן מסביר, שאותו דבר בקשר של יהודי עם הקדוש ברוך. שזה שיהודי נמצא במצב רחוק, ושוב, מה הפירוש רחוק? זה מצב אדיש. אז זה לא שזה עניין של הסברים ושכנועים, אלא מה שצריך זה פשוט לזעזע אותו. והזעזוע עצמו בבת אחת מעמיד אותו במקום אחר. ועל מי מדברים? לא מדברים על מישהו אחר, אלא מדובר על עצמאים. ומה זאת אומרת? שכל אחד מבין שמדברים עליו, שמדברים עליי, שמה שצריך זה, כן, סיפרתי באחד השיעורים הקודמים את המשל שחסידים אומרים, המשל מאותה תרנגולת. תרנגולת לבנה עם תרנגולת חופש, עם נוצות לבנות יפות, ככה בריאה, בריאת בשר, והיא מסתובבת לה בחווה, והיא מה שנקרא התפלשה באפר, בפר, והתמלאה באהבה, כך שכל הנוצות הלבנות היפות שלה, הכל התמלאה, חניה אפור כזה, לא, לא נעים, ועשרה בני אדם עם מברשות מחזיקים ומנסים להבריש, אבל עדיין תמיד נשאר בפנים, כי מלאת נוצות אז נשאר, אי אפשר להוציא. בשלב מסוים, היא עצמה קצת ככה לא נעים לה, המצב שכולם מתעסקים בה, נוגעים בה, אז היא ככה שמה קפיצה, קופצת מהידיים שמחזיקות בה, והיא עושה ככה ניעור אחד חזק, ובבת אחת הכל יורד. אז ככה חסידים אומרים, שכמה שינסו לזעזע את האדם, מבחוץ, אבל כשהאדם עצמו פתאום תופס, שמעתי פעם רובן דונין, הוא סיפר את זה שבא אליו איזה בעל תשובה, בא אליו בעל תשובה, ואמר לו, כבוד הרב, ככה רובן דונין היה מתאר את זה, כבוד הרב, אני צריך שתרביץ לי. מה קרה? אני צריך שמישהו ינער אותי. אז הוא אמר לו, תמצא לך מישהו אחר שמוכן להסתבך. הרי היום זה מצלמות, היום זה... הקלטות, היום... אז הוא אמר, לא, אני רוצה מה שתעשה לי זה... אז רובן דונין אמר לו, אתה מוכן לכתוב ולחתום
שזה הכל עליך. שאתה אמרת, אתה, אני מבקש מי שיעשה לי ככה וככה, ואתה חותם. אז הוא אמר, כן, הוא כתב וחתם, ונתן את זה לרובן דונין. ורובן דונין אמר לו, נו, אז מה אתה רוצה? תעשה, תזוז. זאת אומרת, אתה מוכן עד כדי כך, אז מה אתה רוצה? מה אתה מדבר שטויות? אז קדימה. זאת אומרת, יש פה סוג של משחק, יש פה סוג של משחק, שבן אדם אומר, תרביצו לי וזה, אתה מוכן עד כדי כך, אז קדימה, תקום. מספיק, כאילו, מה אתה רוצה? זה עדיין לרבוץ ב... הוא אמר את זה, כאילו, שרוב, אחרי שהוא כתב, אז רובן אמר לו, רובן, מה? מישהו אחר יעשה לך. כן, כאילו, רובן אמר לו, נו, אז אם עד כדי כך, אם עד כדי כך, שאתה כותב וכותב, אם עד כדי כך, אז קדימה, תעשה משהו עם עצמך, אם אתה הולך עד הסוף. מה העניין? כי אם זה לא עד הסוף, אז מה שאחרים יעשו זה לא יעזור לך. ואם אתה מוכן עד כדי כך, אז קדימה, תעשה מה שאומרים לך. זה, אדמור הזה כן מסביר בפרק כ"ט, שבשביל לצאת מהמצב האדיש, מהמצב שבו אתה נמצא, כל מה שצריך זה פשוט סוג של להתעשת. זה... ניתן איזה משל נוסף ואז ניתן איזה משל נוסף ואז נקרא בפנים מתוך הספר עצמו. זה משל בדף בעמוד 74. זה משל שגם הזכרתי אותו כמה פעמים. אדם שנמצא בתוך החדר והוא ישן כבר לילה שלם בתוך חדר סגור, הדלת סגורה, החלון סגור, ודם שככה ישן לילה שלם בתוך החדר, האוויר חנוק. ובגלל שהאוויר חנוק, האוויר כבד, אז ממילא כמה שהוא ישן, הוא מרגיש עייף. האוויר כבד, אז הוא כבד. וכבר השמש זורחת, וכמו שרובן דונין תמיד ככה היה, אני אישית ראיתי שלא היה אצלו דבר כזה. אחרי השמש כבר זרח, אחרי בתור בחור שהיה משפיע בישיבה ברמת אביב, אז היה מגיע לעשות שבת, שבתות ברמת אביב. וככה הייתי מנסה להשכים קום, אבל תמיד הייתי מגיע והוא כבר היה ער וכבר עם ה... עם התורה, אור שלו, עם ה... אז אחד הדברים שהיה... הוא דווקא מקפידים. אחרי שהשמש זורחת, לא רוצה לבוא. אז כל אחד עם הזריחה, כל אחד עם הזריחה שלו. אבל אצלו היה דבר כזה שהוא היה אומר בהתוועדות, כן, אנחנו עדיין באווירה של חודש אדר, אז מתוך התוועדות, בהמשך של פורים, הוא היה אומר, השמש כבר עובדת כמה שעות, ואתה... אני אומר שהשמש זורחת והקרני השמש מאירות דרך החריצים של התריס, מסובב את התריס ומסתובב לצד השני. תיאורים יותר... כן. אז זה קטע הזה. אז זה... עכשיו, מה הנקודה? מה הנקודה של המשל? שבשביל לצאת מהמצב, כל מה שצריך, זה פשוט לפתוח את החלון בבת אחת, ובבת אחת נכנס משב אוויר קר פנימה, קר אבל רענן. ובבת אחת האדם נזכר שיש אוויר אחר. כי כל זמן שהאדם בפנים, בתוך החדר הסגור, הוא לא מסוגל להבין ולהרגיש שהמצב מאופש. האוויר מאופש, שהאוויר לא נעים. מתי האדם מרגיש שהאוויר לא נעים? רק שפתאום נפתח החלון ונכנס משב רוח אחר, אז פתאום האדם מרגיש שיכול להיות אחרת. וככה ממש בעבודת השם. ככה ממש בעבודת השם. ככה ממש בעבודת השם, שהאדם כבר תקופה התרגל למצב מסוים, והוא שכח שעבודת השם יכולה להיות באופן אחר לגמרי.
הוא לא מסוגל, זה, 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 זה ממש פלא. אבל למרות שהיו לו תקופות שבהם עבודת השם שלו הייתה באופן אחר לגמרי, היו לו תקופות שבהם התפילה שלו הייתה אחרת לגמרי, הלימוד שלו היה אחר לגמרי, אבל הוא כל כך שכח, לא בגלל שעבר המון זמן, מבחינה רגשית יכול להיות אפילו שעבר רגע, אבל הוא כבר לא זוכר שיכול להיות אחר. והשאלה היא איך האדם יכול לעשות את השינוי הזה לעצמו בעצמו, מבלי שהוא יזדקק לזה שמלמעלה ישלחו איזה משהו, איזה השכחה פרטית, כפה. קצת איזה כפה, מה שנקרא, איזה משהו שהוא קצת לא כל כך נעים, פשוט להזכיר לו שיכול להיות אחר. אבל העניין, הנקודה, שזה לא עניין של הסברה, הנקודה זה לא עניין של הסברה. ואמרתי שאני אגיד את זה ואז נקרא, אבל נגיד עוד נקודה אחת, ניגשים ליהודי ברחוב, במבצע תפילין, ואומרים ליהודי יקר, בוא תניח תפילין. עכשיו אותו יהודי הוא רץ מדבר, הוא בכלל לא, אבל יהודי יקר, בוא תניח תפילין. עכשיו יש בזה גישות שונות. יש גישה שאומרת, מה אתה מציע לו להניח תפילין? קודם כל, תלמד איתו מורה נבוכים. לא. תלמד איתו בכלל, שבכלל מי אמר שיש משהו. קודם כל, תלמד איתו את כל הפילוסופיה היהודית, מחשבת ישראל, ואני זוכר, עכשיו, זה גישות שונות, וברוך השם היום, ברוך השם, יש היום המון גופים והמון אנשים, שעוסקים בלעורר אצל יהודים לקרב, מה שנקרא פעולה של קירוב, למרות שהרבי בעצמו לא ישתמש בזה, במילה הזו קירוב. כי הרבי אמר מי יחליט מי קרוב ומי רחוק. אבל בכל אופן, אני זוכר כזה, פשוט להמחיש את הדבר, בחבד הגישה שניגשים ליהודי בלי הקדמות, של להסביר את כל הרקע של תורה ומצוות, בלי הקדמות, של להסביר לו מה ההוכחה לזה שתורה מן השמיים. יהודי יקר, בוא תניח תפילין. יהודיה יקרה, יש פה נרות שבת, בוא מעשיות. אחרי זה נשב, נדבר, נסביר את כל מה שאפשר לנסות להסביר. אז יש, בישיבה ברמת אביב, הייתה תקופה מסוימת שמתחת לישיבה יש שם אזור של חנויות, מסעדות, אז הייתה תקופה מסוימת שאנשים, קבוצה מסוימת שכרה את אחד המקומות שם, ופתחו שם גם מרכז, ברוך השם, מרכז של קירוב לבבות, ואני לא זוכר איך קראו לזה, לב יהודי, ראש יהודי, לא זוכר, אני לא זוכר, אבל בכל אופן, אז אני זוכר פשוט ההמחשה של זה, של שתי הגישות, מה? אחרי זה הם עברו למקום אחר, אבל פשוט להמחיש את הגישות השונות, שזה היה חנוכה, ובלילות של חנוכה, הבחורים בישיבה ברמת אביב מתפזרים בכל מעונות הסטודנטים שאני מחנוכיות, ונכנסים לחדרים, דופקים בדלת של המעונות, וככה חנוכיה, מדליקים בכל מקום, והייתה קבוצה של בנות שיצאה מאותו מקום של לימודי יהדות, וראתה שהבחורים, וכנראה זה כאלה שלומדות באוניברסיטה, הם ראו את הבחורים שלא מחלקים, יש לכם חנוכיה, וכבר היו בסוף הסיבוב, מה שהיא בסוף המסלול, כמעט לא נשארה להם חנוכיה אחת, זה היה כזה מאוד מושי, במקום שבו הם למדו יהדות, לא הייתה שם חנוכיה. למה? כי לא דיברו איתם על חנוכיה, כי מה אתה תדבר עם יהודיה על חנוכיה? קודם כל, תשב איתה חודש ימים, איך למדנו, איך קראנו עכשיו במגילה, 6 חודשים בשמן עמור, 6 חודשים בבשמים, בתמרוקי אנשים. זאת אומרת, קודם כל, תלמד 6 חודשים כוזרי, 6 חודשים מורה נבוכים. זה הכל דברים טובים ויפים. קודם כל, תסביר שזה יישב בהיגיון. ואחרי זה, תהיה משמעות להדלקת נר חנוכה. אבל הם, מה לעשות שהם היו בהתעוררות, הם חיפשו חנוכיה, אז חנוכיה ידעו שיש אצל אלה שהם לא כל כך מסבירים כוזרי, וכן. אז זה, בקשר למה אני אומר את זה, בקשר למה שנומדים בפרק הפתט, שזה שיהודי צריך ככה לנער את עצמו ופשוט לשנות את המצב, זה לא עניין של הסברה, אלא זה פשוט עניין של תוקף.
וביציאת מצרים, שעכשיו עומדים לפני פסח, יציאת מצרים הייתה עם מתה. בכוח המתה. כל עשר המכות היו עם מתה. קריאת ים סוף הייתה עם מתה. מתה האלוקים בידי, בידו, בידך. זה המתה. שמה המתה מבטל? מבטא. מה המתה מבטא? סוג של... זה כוחניות, אבל במובן החיובי, שזה לא עניין של ויכוחים. אלא כך הדבר. כך הדבר. וכל הנקודה שככה האדם צריך לעשות לעצמו, שלא כל דבר זה עניין של הסברה ושכנועים, הסברה והשכנועים יבואו אחר כך, זה לא שכנועים, ההסברה וההפנמה, כי ההפנמה זה דבר אמיתי, והאדם בתור בעל שכל, הקדוש ברוך הוא ברא אותו ככה, בצורה כזו, שצריך שהדברים יבואו בהפנמה. וכמו שהרבי מדגיש הרבה פעמים, שאם הקדוש ברוך הוא לא ברא דבר אחד בעולמו לבטלה, אז ודאי שאת השכל הקדוש ברוך הוא לא ברא לבטלה. אז אם אנחנו מאמינים בזה שהקדוש ברוך הוא לא ברא את השכל לבטלה, זה אומר שצריך לא לזלזל בשכל, וכן להשתדל שהדברים יבואו בהפנמה. אבל זה נאמבר 2, זה לא נאמבר 1 בצעדים שבן אדם צריך לעשות. הצעד הראשון שבן אדם צריך לעשות בשביל לצאת ממצרים זה מתה. שכך הדבר, בוא תניח תפילין. אחרי זה אמרת קריאת שמע, הנחת תפילין, עכשיו בוא ונפנים את הדבר. ומה הסיבה לזה שזה ככה? אז עכשיו נקרא בפנים. בעמוד 74, אני לא יודע. זה שאני לא יודע, זה לא אומר שלא ידוע. אני לא יודע. עם חמור בטוח. זה מה שמטריד אותך עכשיו, אם הוא יבוא אל מתה או לא. לא, זה משהו אמיתי מאוד. זה משהו מאוד אמיתי. כנראה שכן. מתה של אור. והטעם, יש לכם עמוד 74, דף למדיין עמוד ב', שורה רביעית מלמעלה, שורה שמתחילה במילה העבודה. ואתה, לפי שבאמת אין שום ממשות כלל בסתרא אחרא. שלכן נמשלה לחושך. שמה זה המציאות הזו של חושך? שאין בו שום ממשות כלל, וממילא נדחה מפני האור, לא צריך להתווכח איתו, לא צריך ללמוד איתו, להסביר לו. וכך הסתרא אחרא, אין בה שום ממשות. וזה מזכיר את מה שחז"ל אומרים בגמרא, מסכת סוכה, שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שוחט את יצר הרע, ופתאום מתגלה כמו בלון, שאתה דוקר אותו, פתאום יוצא, ואז נראה הגודל האמיתי שלו. הגמרא אומרת שכולם בוכים, שהצדיקים בוכים, הרשעים בוכים. למה הרשעים בוכים? פתאום נדמה להם כחוט השערה. עכשיו, מה זה חוט השערה? שזה רק היה להתאפק, למשום עמוק רגע אחד, איך לא הסתדר. ואז אתה מוצא את עצמך כבר אחרי זה. זאת אומרת, אם לא יהיה להם תירוץ, לרשעים לא יהיה תירוץ. אבל... כן, אבל מה זאת אומרת? זה אפשר להגיד שאין להם תירוץ. זה הנקודה שהרשעים בוכים כשפתאום מתגלים המימדים האמיתיים של היצר הרע, הרשעים בוכים כי פתאום הם רואים שהוא כחוט השערה. מה זאת אומרת כחוט השערה? שזה רק היה לנשום עמוק רגע אחד ופתאום כל ההתלהבות נגמרת. ולהתאפק, לנשוך את השפתיים רגע אחד. והיית מרוויח את כל העולם שלך. ולצערנו, זה לא רואה להרוויח רק את העולם הבא שלך, לנשוך את השפתיים ולשתוק, ואתה מרוויח גם את כל העולם הזה שלך. בגלל שלא התאפקת, אתה מאבד, אתה הורס, אתה שובר כל כך הרבה. אבל אחרי זה פתאום מגלים שזה היה... אז זה מזכיר מה שאדמור הזה כן אומר כאן, שאינו שום ממשות כלל בסתרא אחרא, שלכן היא נמשלת לחושך. רק מה זאת אומרת? הרי עולם הזה... יש בו חיות מאוד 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 גדולה.
כל הבעלי חיים, כל היצורים, כל ההמולה, כל הרעש של העולם הזה, כל האנרגיה של המרוץ, של המרדף, של כל הלהט של העולם הזה, איך אפשר להגיד שאין בזה שום ממשות? אז אדמו"ר הזה כן אומר כך, אף שיש בה חיות הרבה, אז השאלה היא מה הבכי שלה. כי זה שני דברים, זה שני דברים בו זמנית. לכאורה, הגמרא אומרת שם שהרשעים בוכים כי נדמה להם כחוט השערה, הצדיקים בוכים כי נדמה להם כהר. נו, אז זה הר או שערה? תלוי בעיני המסתכל. הנקודה היא שמצד ההרגשה זה באמת ניסיון של הר. מצד ההרגשה שלה. גם שהצדקים הרגישו שזה. אבל באמת... אבל זינה של רגע, ופתאום זה נעשה חוט השערה. שני הדברים נכונים. ולכן הבכי של הצדיקים, שהם פתאום מבינים שזה לא היה בכוח עצמם. זה לא היה בכוח עצמם. כי היה מדובר בהר גדול. הר הוליד עכבר. כן. הוליד עכבר. כי הבכי של הצדיקים זה בכי של התרגשות, שהם פתאום מבינים שהיה כפסע בינם להיכשל, לבין להיכשל. אז מה, אדמור הזה כן מסביר? אדמור הזה כן עכשיו מסביר את העניין באופן של חוכמה, בינה, דת. אדמור הזה כן אומר כך, אף שיש בה חיות הרבה להחיות כל בעלי חיים הטמאים, ונפשות תאומות העולם, וגם נפש הבהמית שבישראל כנ"ל. זאת אומרת, האנרגיה שיש במקום הזה, של הקליפה, במקום הזה של הסתרא אחרא, זו אנרגיה גדולה מאוד. רק מה? מכל מקום, הרי כל חיותה אינה מצד עצמה חס ושלום. זאת אומרת, כל האנרגיה שאתה רואה שיש בסתרא אחרא, זה אנרגיה של הקדוש ברוך הוא. ואתה מחיה את כולם. כל החיות שיש בסתרא אחרא, זה חיות של הקדוש ברוך הוא. זה חיות שהקדוש ברוך הוא שם בתוכה. אין לה שום ממשות מצד עצמה חס ושלום. זה ממש כמו בלון, שכל הגודל שלו, מה שהוא תופס וממלא, תופס חצי מהחדר, בלון גדול, זה לא הגודל, זה לא שלו. זה הבן אדם ששם בתוכו את הרוח. זה לא הבלון. אז ככה, אותו דבר, כל החיות, כל החיות, כל ההמולה שיש בעולם הזה, זה לא של העולם הזה, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שם את החיות הזו בעולם הזה. ולכן מה שחזל אומרים, מה שרבי עקיבא צחק ואמר, שאם לעוברי רצונו כך, לעושי רצונו על אחת כמה, כי לעוברי רצונו, החיות שיש להם, כל המונה של רומי, כל ההמולה של רומי, זה חיות אלוקית, זה חיות של הקדוש ברוך הוא. רק מה שהיא נמצאת בגלות, שהיא נמצאת בתוך בלון, שברגע שפתאום נעשה בו נקב, אז הכל מתמוסס, ואז החיות חוזרת לירושלים, לבית המקדש. ומשם זה מאיר לכל העולם כולו. זה לא שהעולם חלילה מאבד את החיות שלו, אבל פתאום החיות שלו הופכת להיות חיות שקשורה במשהו אחר, שקשורה בירושלים, שקשורה בבית המקדש, אז זה באופן אחר לגמרי. אז זה מה שהאדמו"ר הזה כן אומר, שכל חיותה אינה מצד עצמה חס ושלום, אלא מצד הקדושה. ולכן באמת מצד המציאות, היא בטלה לגמרי בפני הקדושה, כביטול החושך מפני האור הגשמי. אז למה את האדם זה כזה מבלבל? למה כל דבר קטן בעולם הזה, כל תאווה קטנה, הדבר הזה כן מסביר רע, שלגבי קדושת נפש שבאדם, נתן לה, לסתרח, נתן לה הקדוש ברוך הוא רשות ויכולת להגביה עצמה כנגדה,
כדי שהאדם יתעורר. זאת אומרת, בכלל, יש פה ממש מה שנקרא משחק. זאת אומרת שהמציאות של הסתרא אחרא, ושוב, מה זה המציאות של הסתרא אחרא? כל הרגשות, מה זה, איפה האדם פוגש את המציאות של הסתרא? כל הרגשות שהם לא להשם. הכעס, וזה ממש בלונים נפוחים, ולא משנה אם זה בלון נפוח של תאווה שפתאום, זהו, יש איזו תאווה קטנה שהיא לוקחת את הבן, את, את הבן אדם והוא מאבד את הראש. ולא משנה אם זה כעס, שפתאום כעס עולה מעל הראש, וזהו, אדם לא מסוגל לחשוב אחרת, הוא לא מסוגל לראות משהו אחר. אדמור הזה כן מסביר, אין בזה ממש, אין בזה ממש. וזה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא נתן למציאות הזו, שאין בה ממש, נתן לרשות וכוח להגביע עצמה, כדי שהאדם יתעורר, ומה זה יתעורר? יתעורר למה? יתעורר ויגלה את הכוח האלוקי שבו, לבטל אותה לגמרי, להתגבר עליה, להשפילה. על ידי מה? על ידי שהאדם יזדעזע ויהיה נבוך בעצמו, על ידי הביטול שלו, על ידי שפלות ונמיכת רוחו, ונבזה בעיניו נמאס. ובהתערות הדלטטה, כשהאדם מזדעזע ונעשה נבוך בעצמו ומבטל אותה, אזי התערות הדלעילה זה גורם שלמעלה לקיים מה שכתוב משם אורידך נאום השם, שהקדוש ברוך הוא בבת אחת לוקח ממנה את כל הכוח שלה, דיינו שמסירה מממשלתה ויכולתה, ומסלק ממנה הכוח ורשות שנתן לה להגביע עצמה נגד אור קדושת נפש האלוקית, ואזי ממילה בתהילה ונדחית כביטול החושך מפני אור הגשמי. וככה זה ממש, ויש בזה שתי צורות. צריך להקות במתה. אנחנו עכשיו אמרנו שאנחנו ניגשים ליציאת מצרים, מסמך גאולה לגאולה, מפורים לפסח, צריך להשתמש במתה. וכל העניין של המתה זה להקות, ולהקות לא כי מדובר בילד רע, זה פשוט להזכיר לעצמנו שאין ממה להתפעל. ומה העניין של ההקעה במתה? אז זה יכול להיות בשתי צורות. זה יכול להיות בצורה של קושי, וזה יכול להיות בצורה של אור. וניתן לזה דוגמה. נגיד לחיים, לחיים. חיים. תהיו חיים, קוראים. שלך? קורונה? נכון, אתה אומר דבר נפלא מאוד, כן? כל הזמן. אז זה, מה העניין של המתה? זה יכול להיות בשתי צורות, ניתן איזה דוגמה. נחזור למשל שהזכרתי קודם, אותו אדם שנמצא בחדר כבד, עם אוויר כבד, וכל המחשבות שלו, סתם מחשבות של הכבדות של הגוף, של העייפות שלו, אין לו שום מחשבה קצת יותר גבוהה. מה יכול פתאום להוציא אותו מהמצב הזה? אז שני דברים. לא עלינו דבר קשה, שחס ושלום פתאום הוא מקבל הודעה של משהו מזעזע, כמו שנתתי דוגמה קודם, אם חס ושלום קרה משהו לאבא שלו או משהו כזה, אז פתאום בבת אחת כל העייפות נעלמת, כל הכבדות נעלמת. בבת אחת הוא כאילו לא היה, לא הייתה כבדות, לא הייתה עייפות. אבל זה יכול להיות גם מתה של אור. זה יכול להיות מתה של אור. שפתאום הוא נזכר, הוא שכח, והוא נזכר שהיום זה חתונה של חבר מאוד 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 קרוב שלו. אז ברגע הראשון הוא כזה, טוב, בכוח הוא מושך את עצמו, הוא מושך את עצמו, אבל בגלל שהוא מושך את עצמו, הוא כבר פותח את החלון, ובבת אחת הוא מרגיש אחרת, והוא מניגש לחתונה, ובחתונה יש כזו שמחה שהוא בכלל מתבייש
שהוא חשב אחרת לפני. בפרט שזו שמחה טהורה, שמחה יהודית טהורה. השמחה יהודית טהורה זה משהו שבבת אחת זה גורם לבן אדם להתבייש איך הוא יכל לחשוב כמה דקות לפני כן, איך הוא יכל לחשוב באופן אחר לגמרי. אז זה נקרא מטה של אור. מטה של אור שבפועל ממש גורם לבן אדם בבת אחת להזדעזע איך הוא יכל, איפה הוא היה לפני כן, הוא לא מבין איך בכלל. ועכשיו תשמעו מה אדמור הזקן אומר. וכמו שמצינו, דבר זה מפורש בתורה. וזה דבר נפלא שאין לסתרא אחרא שום משהו, ולפעמים יש לבוא ולא להתפעל. ואדמור הזקן אומר ככה, איפה מצינו את הדבר הזה, את העיקרון הזה, איפה מצינו את זה מפורש בתורה? גבי מרגלים, שאחד הרגעים הכי קשים, במובן מסוים זה יותר קשה מחטא העגל, הרגע של המרגלים. ולמה? כי מדובר באנשים גדולים, שמתחילה אמרו, מה הם אמרו? שהם חזרו מלטור את הארץ? מה הם אמרו על יושב הארץ? כי חזק הוא ממנו. מה זה ממנו? הקדוש ברוך הוא. כביכול, חז"ל אומרים שהם הצביעו אצבע כלפי מעלה, שהם חזק יותר מהקדוש. שזו שיחה נפלאה של הרבי, איך יכלו לחשוב ככה? הרי הם בעצמם, זה לא היה 40 שנה, זה היה שנה אחרי יציאת מצרים. כולם בעצמם עברו את קריאת ים סוף. איך בן אדם יכול להגיד שהוא חזק יותר מהקדוש ברוך הוא? בן אדם גדול, באנשים גדולים. אז יש שיחה נפלאה של הרבי, נפלאה, אבל זה עוד עניין. בכל אופן, כך נכנסה והם רוח שטות, והם אמרו, חזק הוא ממנו, אל תקרא, הרבי, אדמור זה כן מביא את הלשון של חז"ל, אל תקרא ממנו חולוי, זה לא ממנו, מאיתנו. אלא כביכול מהקדוש ברוך הוא, שלא האמינו ביכולת השם. ומה גרם להם פתאום להתעשת ולהגיד, לא, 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 סליחה, סליחה, אנחנו נכנסים. מה גרם להם? ואחר כך חזרו ואמרו, לא, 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 סליחה, הננו ועלינו, הנה אנחנו עולים. וגומר, ומאין חזרה ובאה להם האמונה ביכולת השם. מה קרה? הרי לא הראה להם משה רבינו עליו השלום, שום אות ומופת על זה בינתיים. זאת אומרת, בין הרגע שבו הם אמרו, כי חזק הוא ממנו, לא נוכל לעלות, בין זה לבין אותו רגע שפתאום הם ככה, הם אמרו, לא, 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 אנחנו חוזרים בנו, אנחנו נכנסים, איננו ועלינו. מה קרה שם בינתיים? רק הדבר היחיד שהיה, שמשה רבינו אמר להם, איך שקצף השם עליהם, ונשבע שלא להביא מילה. מור, זה כן שואל, ומה הועיל זה להם אם לא היו מאמינים ביכולת השם חס ושלום לכבוש למד א' מלכים, זה מספר מלכי כנען שהיו בארץ ישראל, ומפני זה, מפני חוסר האמונה, לא רצו כלל להיכנס לארץ. זאת אומרת, הדבר היחיד שקרה זה שמשה רבנו אמר להם שהקדוש ברוך הוא נשאר שאתם לארץ לא תיכנסו. ומיד הוא, לא, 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 אנחנו נכנסים. אבל אמרתם שהוא יותר חזק. אמרו שהם לא רוצים להיכנס. הם לא רוצים להיכנס. כאילו, מה היה פה? הוא לא התווכח. משה רבנו לא למד איתם מורה נבוכים. להזכיר להם שהעולם נברא, וקדוש ברוך הוא, משה רבנו אמר להם, הקדוש ברוך הוא כועס עליכם, והוא נשבע שאתם, את הארץ אתם לא תראו, רק הבנים שלכם. ומיד הם הזדעזעו מאוד, והוא לא, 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 הננו ועלינו. כאילו, מה... אז אדמור הזה כן אומר כך, רק אלא ודאי, מפני שישראל עצמן הם מאמינים בני מאמינים. רק מה? שהסתרא אחרא היא פתאום מרימה את עצמה, החוויה של הבלון. אתה מרגיש חוויה מסוימת שפתאום דברים לא מסתדרים לך. רק שהסתרא אחרא מלובשת בגופם, הגביעה עצמה על אור קדושת נפשם האלוקית, בגסות רוחה וגבהותה, בחוצפה, בלי טעם ודעת. מה זה בחוצפה? לא קשור להיגיון. אתם יודעים מה זה חוצפה? אתם פוגשים בנערים לא. תגיד לי, יש את... המשל המפורסם, יכול, האם ייתכן שאתה רואה ספר כתוב, דף כתוב מלא אותיות, וכתובים בו הרבה דברי חוכמה. האם ברור לך ש... מישהו כתב את זה? אולי חתול עבר
ושפך את הדלי, וזה נשפך, ובדיוק זה יתפזר ככה. אז אותו אחד, מה הוא יגיד? מה הוא יגיד? מה פתאום? זה אפילו לא מצחיק, כאילו... ואז אתה אומר לו, תקשיבו, אתה אומר לו, נו, והעולם, הרי הדיוק, הדיוק שיש דווקא במדע של היום, דווקא במדע של היום, הדיוק שיש בעולם הוא אינסופי. אז כאילו, אם זה לא הגיוני, מבחינה הסתברותית, הרמת ההסתברות שאפשרי שחתול ישפוך דלי של צבע ויצא מזה דף כתוב, זה הרבה יותר אפשרי, זה הגיוני, לעומת האפשרות שיקרה משהו בטעות, יתפוצץ איזה משהו, וכל דבר יהיה כל כך מדויק, ואתה אומר את זה לבן אדם, עכשיו, זה סברה? זה היגיון פשוט. אז הוא אומר פתאום, לא, מה הקשר? משהו מבין. זה כל כך פשוט שאתה בעצמך מתבלבל ואתה אומר, טוב, אולי אני אידיוט, אולי אני לא מבין משהו. ככה זה בכלל עובד בעולם היום. העולם זה עולם שאם יש משהו שהעולם לא שייך אליו היום, זה שכל. זה תדעו לכם. אמרתי את זה פעם לפני הרבה זמן, שהעולם היום שייך לפוזה של שכל, אבל לא לשכל. לשכל העולם לא שייך בכלל. היום ילדים בגן, הם חכמים יותר מפרופסורים. רק מה, ילד בגן, יש דברים פשוטים שהוא מבין שכך אמור להיות. אבל הוא גדל, והוא שומע כל מיני אנשים שעושים פרצוף של שכל, אומרים כל מיני דברים. והילד אומר לעצמו, טוב, כנראה אני לא מבין. ואז הוא אומר, טוב, אז כנראה אני לא מבין, כנראה אני טיפש. אז זה הסתרה אחרה בכבודה ובעצמה. שזה, זה, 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 ו... אבל כל זה קורה אצל הבן אדם בעצמו. זה שבן אדם מסוגל להגיע לכל מיני חוויות, לרגעים, רחמנה ניצלן של כפירה, מהבחינה הזו, זה לא שהוא מאמין בכפירה, אבל מבחינת הרגש של אותו רגע, יש איזה רגש שכל הדעת מסתלקת ממנו. ובכלל פתאום יש לו כל מיני, זה רגע מסוים שפתאום הוא חושב דברים אחרים, אז הדמור הזה כן אומר שזה פשוט עניין של חוצפה. לכן הסתרה אחר זה עניין של חוצפה. התעוזה שיש לה, וזה ממש, היום זה עולם נפלא, היום זה עולם גאולתי, כי הסתרה אחר אפילו לא מתבייש להיות חוצפנית. היום הסתרה אחר יכולה להגים דברים שזה עזות פנים, והיא לא מתביישת להגיד אותה. אז זה עולם, זה היום הכל ברור. זה, כן, טוב, אני לא אעריך בזה יותר מדי. כן, בכל אופן, אבל נקרא בפנים, אדמור זה כן אומר כך. ולכן, בגלל שכל, הרב יצחק, בגלל שכל הבלבול שבו הבן אדם נמצא, זה רק מצד החוצפה של ההסתר של העולם, ולכן מיד שקצף השם עליהם, והראים בכל רעש ורוגז, עד מתי לעדה הרעה הזאת וגומר? זה הלשון של הפסוק. במדבר הזה יפלו פגריכם וגומר. אני השם דיברתי, אם לא זאת אעשה לכל העדה הרעה הזאת וגומר. וכששמעו דברים קשים אלו, מיד הם התכווצו. נכנע ונשבר ליבם בקרבם, כדכתיב ההתאבלו העם מאוד, וממילא נפלה הסתרה אחרא מממשלתה וגבותה וגסות רוחה, ואז פתאום היהודי הוא אומר, מה זאת אומרת? בישראל עצמן הם מאמינים. וככה ממש מדי יום ביומו. שכל אחד שיש לו רגעים, שיש לו מחשבות קשות, אבל ברגע שהוא פתאום מתעשת ומחליט בכוח לקחת את עצמו למקום אחר, הוא ממילא, הכל נהיה השמיים נהיים בהירים. ככה. זה מה שאתם מחפשים אותם? כן. למה הוא לא קיבל? ברגע אחד שמו כזה. ואמרנו, עלינו. קודם כל, הוא קיבל אותם. הוא קיבל אותם. כן, אבל לא ניתן את הארץ, לא? אולי לארץ החיים, כן. החיים. אז קודם כל יכול להיות שאם הם היו עושים תשובה, אז יכול להיות שהם גם היו נכנסים לארץ, יכול להיות.
יש הרי אצל אדם הראשון, אדם הראשון היה שם דבר כזה, שאדם הראשון אכל מעץ הדעת. הקדוש ברוך הוא לא זרק אותו מגן עדן מיד. קודם הקדוש ברוך הוא נכנס איתו בדברים. למה? הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יגיד, ריבונו של עולם, דוד, חטאתי. הקדוש ברוך הוא חיכה לשמוע את זה. הוא לא אמר את זה. האישה שנתות עליו. זאת אומרת, אם אדם הראשון, כן, אם הקדוש ברוך הוא נכנס איתו בדברים ואמר לו, אייקה, אמין העץ אשר אמרתי לך, לבילתי אכול ממנו, אכלת? אז אם אדם הראשון היה אומר, כן, ריבונו של עולם, אכלתי, ואין לי מה לומר. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, בסדר, אז נראה מה נעשה. אבל אדם הראשון, האישה שנתת... לך למקום שממנו באת, ואין מה לעשות. עכשיו, ולכן דוד המלך לעומת זאת, שהקדוש ברוך הוא שלח אליו את הנביא, אז דוד המלך אמר, חטאתי, מה שתגיד, אין לי מה לומר. אז הקדוש ברוך הוא אמר, בסדר, אני איתך עד הסוף. אבל הרב, האדם הראשון אמר לקדוש ברוך הוא, אבל אתה אמרת, כל אשר תאמר עליך שרה אשמה בקולה. שמעתי. נכון, אז קודם כל, קודם כל זה כאילו תמימות, אבל זה תמימות שהיא קצת... אתה מתבלבל בלברם. אני לא מתבלבל, אבל הוא כבר ידע שככה לציבור. אז כנראה, אז צריך להיות גם מזל. על זה אומרים, צריך, הרבי חיים, אז זה צריך להיות בר מזל, להגיד את הדבר בצורה, ברגע הנכון. אתה צודק, נכון, אבל זה להיות בר מזל. לא, הוא לא ידע. לא מזל של... לא הייתה לוחמות, בגלל זה אומרים, סמכו חכי, יצחה כבגן עדן מקדם, תחתם את הקרימה. מה הילים, חיים, מה הילים? מה? בסדר, נכון, נכון, אבל זה כבר באופן אחר, באופן אחר. אז בואו רק נסיים את הפרק, בואו נסיים את הפרק. זה יכול ללמוד כל אדם שנופלים לו במחשבתו ספקות על אמונה. אדמור הזה כן אומר דבר מאוד מאוד חריף. אדם שנופלים לו במחשבות שלו... דניאל, בוא נהיה, אנחנו נלמד. ומזה... ומזה אתה יותר בעניין ממני. ומזה יכול ללמוד כל אדם שנופלים לו במחשבתו ספקות על אמונה, כי הם דברי רוח הסתרא אחרא לבדה, המגביה עצמה נפשו, אבל ישראל עצמן הם מאמינים כולם. אתה יכול ככה להתייחס לעצמך, שכשיש לך פתאום כל מיני ספקות, ומה זה ספקות באמונה? אתה יודע מה זה ספקות באמונה? ספקות באמונה זה לא כמו שזה, כמו שאנחנו רגילים לחשוב. שלא יודע מה. ספקות באמונה זה ספקות בהשגחה פרטית. אולי באמת התחתנתי בטעות. יש לי הזמן לזה. כן. אז זה ספקות באמונה. מה זאת אומרת ספקות באמונה? זה ספקות באמונה בהשגחה של הקדוש ברוך הוא. זה ספקות באמונה בקדוש ברוך הוא. והרבי בכמה מכתבים שקשורים לשלום בית, הרבי מזכיר את הלשון שהרי בשבע ברכות שלו בירכו בשם השם, בשם ומלכות. אז אתה רוצה להגיד שכל הברכות היו לסתם כאילו בטעות? אז מי שנופלים במחשבתו ספקות באמונה, אז האדם צריך לדעת, כי הם, כל המחשבות האלה זה דברי רוח הסתרא אחרא לבדה, המגביהה עצמה לנפשו, אבל ישראל עצמן הם מאמינים כולם. האדמו"ר הזה כן אומר יותר מזה, וגם הסתרא אחרא עצמה אין לה ספקות כלל באמונה. זה מזל שאנחנו עדיין בחודש אדר, זאת אומרת שהיא מתחפשת. רק שניתן לרשות לבלבל האדם בדברי שקר ומרמה להרבות שכרו, כפיתויי הזונה לבין המלך בשקר ומרמה ברשות המלך, כמו שכתוב בזוהר הקדוש.
זאת אומרת, ש מה שהיא רוצה להשיג זה את התוצאה. מה שהיא רוצה להשיג זה את התוצאה, ומה זה התוצאה? זה הבלבול של האדם. למה שאני מגן לכזה כוח להשיג רעפה? מאמין בך. הוא לא היה מאמין בך, אז הוא לא היה נותן לו את הכוח הזה. זה כמו מורה... זה כמו מורה ספורט. זה כמו מורה ספורט, שהוא מותח את הגובה או את משהו, את הקושי, בהתאם למה שהוא מאמין בתלמידים. אם אנחנו מאמינים בזה שהנפש האלוקית... שיש בתוכנו חלק אלוקה ממעל ממש, אז במילה זה בלי גבול. זה אין קשה. עובדה שהם ישראל גם הוא מתח עליהם. נכון. אבל גם כשהם פספסו, אז הוא רצה שהם יבקשו סליחה. גם כשהם פספסו וגם כשהם לא עשו תשובה, תדע לך שהכל עושה. זאת אומרת, גם כשהם פספסו והם לא עשו תשובה, אבל זה לא עבוד. הכל בסדר. עד רבה, יגיעו לתשובה עוד יותר. בחתימת האדמו"ר הזקן? כן. הכל בסדר. טוב, לחיים, לחיים. שתהיה ברכה והצלחה. רק נסיים לסיפור שפעם יהודי נכנס, יהודי נכנס לרבה הצמח צדק ואמר, רבה, הוא נכנס בבעלה, יש לי ספקות באמונה. אז הרבה הצמח צדק אמר, מה אכפת לך? רבה, מה זאת אומרת? אני יהודי. אז הרב אמר לו, אם ככה, כל זה. שאכפת לך, שזה נוגע. טוב, שיהיה עד בלידה.